שלום לכם, עד עכשיו עסקנו בייצוג אלגברי של מספר מרוכב, היום נלמד ייצוג חדש, ייצוג גיאומטרי של מספר מרוכב. אז בואו נתחיל. הנה ההגדרה, יהי Z מספר מרוכב, Z שווה ל-A ועוד IB. הזוג הסדור A,B נקרא ייצוג גיאומטרי של מספר מרוכב Z. מה זה זוג סדור? זוג סדור פירושו זוג שבו הסדר קובע. A, החלק הממשי הוא הראשון, ו-B, החלק המדומה הוא השני. הסדר קובע. איך אנחנו מסמנים את זה? עם סוגריים עגולות. נשים לב שלכל מספר מרוכב Z יהיה רק זוג סדור אחד, A, B. ואם תיתנו לי זוג סדור A, B, יהיה רק מספר מרוכב Z אחד שמתאים, A ועוד I, B. למשל, אם יש לי את המספר Z שווה ל-4 מינוס 3I, הזוג המתאים יהיה 4 מינוס 3. ואם תיתנו לי את הזוג מינוס 2 מינוס 7, יתאים לו רק מספר 1, והוא מינוס 2 מינוס 7I. סימון, אנחנו נסמן A ועוד IB להיות שווה עם גל קטן מעל. הגל הקטן הזה אומר, אנחנו מזהים את המספר A ועוד IB עם הזוג הסדור AB. A ועוד IB והזוג AB מייצגים לנו את אותו מספר Z רק בייצוגים שונים, אחד אלגברי, אחד גיאומטרי. עכשיו, כשיש לנו זוגות סדורים, אנחנו יכולים לעבור למישור, כמו שאנחנו עושים עם מספרים ועם פונקציות XY למישור, בואו נלך למישור, רק שהמישור הזה יהיה לו שם קצת אחר. אז הנה ייצוג תיאור גיאומטרי של המספר המרוכב. יש לנו ייצוג גיאומטרי, עכשיו יהיה לנו תיאור גיאומטרי. נוכל להציג את המספרים באמצעות מערכת צירים שנקראת המישור המרוכב. בואו נראה את זה, נצייר לנו, ניקח מספר מרוכב A ועוד IB, שמזוהה להיות הזוג הסדור AB, ונציג את זה על מערכת צירים. הנה, מערכת הצירים שלנו, ציר A, ציר B. למשל, ניקח את המספר 3-1, הזוג 3-1, הוא מייצג לנו את המספר 3 ועוד I. ואם ניקח את המספר 1, 2, הזוג 1, 2, זה יהיה המספר 1 ועוד 2i. בואו נראה עוד דוגמה. מינוס 2 ועוד 3i, מזוהה עם הזוג מינוס 2, 3. איפה זה ייראה על המישור? אנחנו ניקח את ה-x להיות מינוס 2, את a, סליחה, להיות מינוס 2, את b להיות 3, והנה הנקודה מינוס 2, 3. את מי מייצגת לנו? את המספר מינוס 2? ועוד שלושה I. עכשיו נחשוב רגע מי נמצא על הצירים, מי הם המספרים שיושבים על ציר A ועל ציר B, בואו נחפש אותם. על ציר A נמצאים מספרים מהצורה A0, ככה אנחנו רגילים, ה-A שלנו יכול להיות כל מספר A וה-B שלנו יהיה 0, זה אומר שאנחנו נמצאים על הציר, בואו נראה מי יושב שם, ניקח מספר לדוגמה, הנה 5. הזוג חמש אפס מייצג לנו את המספר חמש ועוד 0i, שזה בעצם המספר חמש, מספר ממשי. בואו נראה עוד דוגמה, מינוס חצי, הזוג מינוס חצי 0, מייצג לנו את המספר מינוס חצי ועוד 0i, שזה בעצם מינוס חצי. נתקבל פה הרושם שעל ציר A נמצאים המספרים הממשיים. בואו ניקח מספר ממשי, מינוס 4, זה הזוג מינוס 4,0, כי ה-B שלנו הוא 0, ואיפה הוא נמצא? בדיוק על הציר. הנה מינוס 4,0. אם כך, על ציר A נמצאים מספרים ממשיים. לכן בואו נקרא לציר A הציר הממשי. היי, hey, מה אתה עושה פה? ביי. עכשיו נבדוק מי נמצא על ציר B. אוקיי, על ציר B נמצאים מספרים מהצורה 0B, כי ה-A שלנו עכשיו יוצא 0. בואו ניקח מספר לדוגמה, הנה 3, 0, 3, מיוצג מי לנו על ידי המספר 0 ועוד 3I. מי זה 0 ועוד 3I? פשוט 3I. זה מספר מדומה טהור, זוכרים? בואו נראה עוד דוגמה, מינוס 2I, זה הזוג 0 מינוס 2, איפה הוא יושב? גם הוא יושב, בדיוק על הציר. נפלא. אם כך, על הציר B נמצאים המספרים המדומים טהורים, נקרא לציר B הציר המדומה. אז יש לנו ציר A הציר הממשי, ציר B הציר המדומה, וכל נקודה מייצגת מספר מרוכב אחד. ומי נמצא גם על הציר הממשי וגם על הציר המדומה? על הציר הממשי B שווה 0, על הציר המדומה A שווה 0. מה קיבלנו? את 0 ועוד 0I, שזה המספר 0. כלומר, הזוג 0, 0 מייצג לנו את המספר 0. בואו נראה הדגמה. הנה, יש לנו פה מספר מרוכב, Z שווה ל-2 ועוד I. אם אני רוצה לדעת מהו Z צמוד, 2 פחות I. הנה, הוא נמצא פה, בצבע כחול. ומי הוא מינוס Z? מינוס 2 מינוס i. הוא נמצא פה בצבע ירוק. עכשיו תראו מה קורה כשאני מזיזה את z. למשל זזנו ל-2 ועוד חצי i. מי יהיה הצמוד? 2 מינוס חצי i. מי יהיה הנגדי? מינוס 2 מינוס חצי i. הנה הוא פה. עכשיו נראה מה יקרה z ינחת לו על הציר הממשי. מה אני רואה פה? דבר ראשון אני רואה שאכן ה-B שלי הוא 0, קיבלתי מספר ממשי, 2 ועוד 0 I. הצמוד, זוכרים את השיעור הקודם? Z ממשי, אם ורק אם Z שווה ל-Z צמוד. הנה, Z ממשי ו-Z שווה ל-Z צמוד. ומהו Z? ומהו הנגדי? מינוס 2. מינוס Z, מינוס 2, הוא נמצא פה. גם הוא ממשי, ולכן גם הוא נמצא על ציר A. אהה, בואו נראה עכשיו מה יקרה כשאנחנו נעביר את Z ונמקם אותו על הציר המדומה. הופ! Z שווה ל-0 בעוד I. איזה מין מספר זה? מדומה טהור. אהה! זוכרים מה אמרנו על מדומה טהור? אם ורק אם, Z צמוד שווה למינוס Z, ותראו מה קרה. Z צמוד ומינוס Z התלכדו. הירוק והכחול שניהם ביחד. מינוס z זה מינוס i, z צמוד מינוס i. ואם אני יוצאת מפה, מתמקמת איפשהו על המישור, אני מקבלת מינוס 1 ועוד i זה המספר שלי. הצמוד שלו יהיה מינוס 1 מינוס i, הנה הוא. עכשיו אנחנו נראה מה למדנו מכל הייצוג הזה. בשביל מה אני צריכה ייצוג גיאומטרי? מה זה נתן לי? הרי להגיד... מינוס אחד ועוד i, או להגיד מינוס אחד אפס זה אותו דבר, אז מה זה משנה? מה אני לומדת מזה? בואו נראה מה אנחנו לומדים מזה. אז בואו נראה מה אנחנו לומדים מהייצוג החדש, אבל לפני זה נראה גם דברים שכבר ראינו קודם. למשל, המספרים הממשיים מוכלים במספרים המרוכבים ונמצאים על הציר הממשי. זה ממחיש לנו זוכרים מה עשינו אז? לקחנו את המספרים הממשיים, הכנסנו פנימה את I ונולדו לנו מספרים חדשים. אז הממשיים נמצאים בתוך המרוכבים. איך אני רואה את זה? במישור המרוכב, על הציר הממשי, מונחים להם המספרים הממשיים. הם חלק מהמספרים המרוכבים. אני רואה עכשיו בעין את מה שראינו אז בשק שלנו. הנה עוד משהו שראינו. ראינו שהמספר 0 הוא גם ממשי, כי הוא היה על ציר A, והוא גם מדומה טהור, כי הוא נמצא על ציר B. והוא היחיד בעל תכונה זו, הוא היחיד שנמצא בצומת של הציר הממשי והציר המדומה. ולכן אפס הוא היחידי שהוא גם ממשי וגם מדומה טהור. זה נשמע קצת מוזר שאפס הוא גם וגם. טוב שיש רק אחד כזה. והדבר האחרון שאנחנו לומדים, והוא מאוד מאוד חשוב, זה שבמספרים המרוכבים אין סדר, אין לנו שום דרך לסדר את המספרים, הם מפוזרים לנו בכל המישור, ולכן אי אפשר לקבוע מי יהיה גדול ומי יהיה קטן. הסימנים גדול וקטן בעולם המרוכבים לא רלוונטיים, אין לנו סימנים כאלה, לא נוכל להגיד שמספר Z מסוים הוא גדול או קטן ממספר W מרוכב אחר. תזכרו את זה, כי זו יכולה להיות טעות מאוד מאוד נפוצה. זהו לפעם הזאת. תודה רבה לכם.